רגע, קשר עין. שיסגרו, שיסגרו, שיסגרו! שיסגרו, ירחמיאל, סגרת, ירחמיאל? אוקיי. עצור, עצור, עצור. עצור. רגע, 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 חבר'ה. רגע! סגור ירחמיאל, סגור ירחמיאל, סגור! אני על הרכב, אני על הרכב, תפסתי אותו, הלאה. לשם, לשם! מיכאל, תקשיב, הוא נמצא בדיוק איפה שהבית, הבודד למעלה, הוא נמצא שם. בסדר, בסדר, הלאה. בסדר, הם עולים אליו, הם יורדים אליו, החבר'ה. בסדר גמור, הלאה. יפה מאוד, עשית חסימה, כל הכבוד לך. יפה, אני על הרכב, הרכב שלנו בידיים. בסדר, יש מרדף רגלי אחריו.